אהלן חברים, ניתוח שתי עסקאות מיום מסחר של הרביעי למאי. העסקה הראשונה, מניית APHB. המניה הזו בעצם התעסקו בה כל החבר'ה שאנחנו, או אני לפחות, עוקב אחריהם בחדרי הצ'אט השונים. התחילו להתעסק איתה כאן, אני לא ראיתי עדיין שום סיבה להיכנס אליה, מעבר לגאפ-אפ שהיא פתחה, וכאן עדיין לא נכנסתי. אני נוהג ללכת לדיילי, ולסמן נקודות חשובות לפני שאני מתחיל לסחור במניה, לדעת עם מי יש לי עסק. וכשאני לוקח את המניה הזו, אני מסמן בעצם נקודות שהן קריטיות. הנקודה הזאת קריטית, כי זה הנמוך שלפני 3 ימי עסקים, 3 ימי מסחר, סליחה. הנקודה הזאת קריטית מאוד, כי כאן אנחנו רואים שגם היא קיבלה כאן תמיכה, אבל מעבר לתמיכה שהיא קיבלה, הגיעו כאן קונים. המניה הזאת ירדה מאוד חזק ביום המסחר הזה, וכאן בשלב הזה הגיעו קונים והרימו אותה בחזרה לפה. זאת אומרת שכאן יש לנו נקודה קריטית, נקודה חשובה, נקודה עם משמעות גדולה. הנקודה הזו היא נקודה שלא צריך להסביר אותה יותר מדי, אנחנו רואים פה תמיכה מאוד מאוד גדולה שתהפוך ככל הנראה להתנגדות ביום המסחר הנוכחי. הנקודה הזו היא נקודה חשובה, שוב, מאותה סיבה שציינתי מקודם. תראו מה קרה פה, ותראו שכאן היא מקבלת תמיכה, ותראו שכאן, כי בתחילת היום כאן אנחנו רואים את הזנב הזה, אז אנחנו רואים שהיא ירדה בהתחלה, וכו' וכו' וכו', אנחנו רואים שהנקודה הזאת חשובה. הנקודה הבאה שאני מסמן, זו הנקודה הזו, שלא אני סימנתי אותה, היא מגיעה מהגרף היומי, תכף אנחנו נראה אותה, והנקודה הבאה שאני מסמן, זה הנקודה הזו. גם כנקודה, יש פה תמיכה מאוד גדולה, אנחנו רואים שוב שבמחיר הזה מגיעים כאן ב-4.20, מגיעים קונים ומרימים אותה חזרה, וביום המסחר אחרי מקבלת כאן תמיכה, וביום המסחר שאחרי מקבלת כאן תמיכה, והיא חוזרת להתאמך פה בכל הימים האלה בשער הזה, והקו הזה הוא קו חשוב, ואלה הקווים שאני מסמן בדיילי. אני חוזר חזרה לגרף הדקה, ובגרף הדקה אני בעצם מתחיל לחשוב איפה אני נכנס אחרי שסימנתי לי את הקווים הקריטיים. ומה שאני רואה, וזה הקו שמקודם אמרתי שלא אני סימנתי אותו, מה שסימן אותו זה, סימנתי אותו בגרף הדקה, זה בעצם הגבוה שנוצר כאן, אולי טיפה יותר גבוה, אבל הוא בעצם ב-2.77, אבל הוא מסמן בדיילי גם כן נקודות חשובות, אז הוא סומן כאן, ואנחנו רואים שהוא הגבוה כאן, באזור הזה, בתחילת יום המסחר. הרבה מאוד נכנסו באזור הזה, בפריצה של זה, ורצו לקחת אותה, ובעצם קיבלו פה תיקום ויצאו בהפסד. אני לא נכנסתי, הייתה כאן, מבחינתי, לפי, כאן, הייתה כאן אפשרות כניסה באזור הזה, בשלושת הדקות האלה הייתה כאן אפשרות כניסה שנפרצה הרמה הזו, ולא נכנסתי, המשיכה לעבוד. אני רואה כאן שהווליום נמוך. זה מניה שעדיין לא כזה מעניינת אותי, גם אני רואה את האחרים ברקע מפסידים עליה, אז היא לא עד כדי כך מעניינת אותי. איפה היא מתחילה לעניין אותי? כאן, בנר הזה, בדקה הזו. כשאני רואה את הנר הירוק הזה, הנר היפה הזה, ואני רואה שהיא פורצת את הגבוה, ואני רואה שהווליום הוא גבוה יחסית, ובנר שאחרי, שוב, היא פורצת היא מקבלת תמיכה בנקודה שסימנתי, וממשיכה לעלות, ומתקנת, ונשארת כאן, בעצם כאן בנקודה הזו, מעל הגבוה של הנר הזה, אני נכנס. זו טכניקת המסחר של רוס קמרון, משולבת ביחד עם טימותי סייקס, משולבת יחד עם הפחד שלי לעשות את המהלכים בתחילתם. אז זו נקודת הכניסה שלי. אני בלי סטופ, אני לא שמתי סטופ, אני מנטלית, הסטופ שלי הוא כאן, באזור הזה. אם היא יורדת בחזרה מתחת לזה,
אני לוחץ על יציאה במרקט ובורח החוצה. המניה מתחילה לעבוד, עושה את העבודה שלה, אם אתם זוכרים, זה הנר הקריטי שאמרתי בדיילי, ואני מחכה שהיא תפרוץ אותו. אני רואה שהווליום באזור הזה הוא מאוד גבוה, כאן, והיא באמת פורצת אותו, וברגע שהיא פורצת אותו בנר הזה, בנר ה-1, 2, 3, בנר הזה היא פורצת אותו, אני נכנס כניסה שנייה. נכנס בכניסה השנייה, סליחה, נכנס בכניסה השנייה, מושך אותה, מסמן כאן, רואה את הסימון הזה, רואה שהיא פורצת אותו, אז אני לא מקדם סטופ ואני לא עושה שום פעולה. בעצם חיכיתי לראות איך היא ממשיכה הלאה, סימנתי לי את הנקודה הזו בזמן המסחר כנקודת שיא המומנטום, אבל אז קרה משהו מאוד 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 רציני, המניה מתחילה לרדת פה בצורה רצינית, מ-4.24 היא יורדת, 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 יורדת. מגיעה כאן לאזור הזה, לנמוך של הנר הזה, שחשבתי לשים פה סטופ, אבל אמרתי זה 4.04, אני לא אתעסק עם הסטופ הזה, אני אשים כאילו את האצבע על הכפתור, וברגע שהיא תרד את ה-4, תגיע ל-3.99, אני בעצם ניצא, וככה באמת יצאתי בנקודה הזו, יציאה ידנית ב-3.99. המניה ממשיכה לרדת, יורדת עד כמעט לקו נקודת הכניסה השנייה שלי. אם תשימו לב, כשדיברתי על כמה הקו הזה חשוב, כמה הנקודה הזו חשובה, תשימו לב, אם היא יורדת עד לפה, היא נוגעת בו, ומתחילה להתרומם חזרה. ובעצם, שהיא עוברת את הגבוה הזה, כמעט נקודת היציאה שלי, כמה סנטים פחות מנקודת היציאה שלי, ליתר דיוק, 4.01 ו... 3.96. יש פה 5 סנטים פחות, אז דווקא יצא לטובה. בנקודה הזו אני נכנס, ובעצם מיד לוקח איתה את כל הדבר הזה. את כל הדבר הזה אני לוקח איתה, כאשר אני מגיע לנקודה הזו, שזה הגבוה וזה היעד שסימנתי לי, אני יוצא כאן ב-100% מהמניות. זו מניית APHB. נעבור עכשיו למניית CDNA. מניית CDNA היא מניה שאני לא עקבתי אחריה, והיא לא ברשימת המעקב שלי, ואף פעם לא ראיתי אותה ולא ידעתי שהיא קיימת. אבל מה, יש לי איזה עוזר אישי שקוראים לו Trade Ideas, והם בעצם גילו לי עולמות חדשים, ובעולם החדש של Trade Ideas אני הגדרתי כמה סורקים. חלק מהסורקים שלי סורקים עלייה משמעותית בווליום, חלק מהסורקים שלי סורקים עלייה באחוזים או בסנטים, ובעצם כאן באזור הזה המניה הזאת קופצת לי. היא קופצת לי ואני רואה שיש פה משהו מאוד חשוב, כי היא עולה בעצם מווליום של 0, היא מתחילה לעשות פה זה, מיד מקפיץ את הסורקים, כאן יש עלייה מאזור 87 סנט לאזור 1.04, זאת אומרת, היא גם נותנת כאן כמעט 7-8% עלייה בדקה, אז יש פה עניין, אבל הווליום מאוד נמוך, לא קורה כאן כלום, אני מחכה, אני ממתין, אני רואה שהיא יורדת חזרה, מישהו כאן כנראה ניסה להתחיל פה להריץ אותה, אבל לא כל כך הלך לו, וכאן אני עוזב אותה, אני משחרר אותה, היא לא מעניינת אותי. בנקודה הזו היא קופצת לי חזרה, באזור הזה היא קופצת לי חזרה, כי שוב הווליום כאן עולה, מ-0 לפני זה, אם תראו את הדקות שלפני, אנחנו רואים פה במשך 4-5 דקות, 0 מחזור, והיא מתחילה גם לעלות שוב באחוזים, וכאן היא קופצת לי, אני רואה אותה שוב, אני נכנס שוב אליה, כאשר כל הנקודות האלה מסומנות לי כבר, הנקודות בדיילי מסומנות לי כבר אנחנו נלך לראות אותן, ובעצם מעל הגבוה הזה אני נכנס כניסה ראשונה. כניסה ראשונה מעל הגבוה הזה, מושך אותה, עובד איתה, מצליח למשוך אותה, וברגע שהיא עוברת את הנקודה הזו, שהיא נקודה קריטית בדיילי,
אני רוצה להיכנס בכמות נוספת, היא עושה פה איזשהו תיקון, מתקנת חזרה, ובנר הזה, שוב, שילוב של שתי טכניקות מסחר ביחד, בנר הזה, מעל הגבוה של הנר הזה, אני נכנס כניסה שנייה, זה למין סוג של סקלפ, במטרה לקחת פה 10-15 סנט, כאשר אני זהיר מאוד, כי יש פה את $1.50 שהוא עלול להיות נקודת התנגדות חזקה. אז היעד שלי פה הוא $1.50, אני נכנס כאן, מושך אותה, מקדם את הסטופ, לוקח אותו, עומד עליו ב-TWS, עומד על הקו של הסטופ, מקדם אותו, מקדם אותו, מקדם אותו, מקדם אותו, מקדם אותו, ובעצם מושך אותו עד הנקודה הזו. בנקודה הזו אני בא לצאת, היא עושה פה ירידה, תיקון חזרה, ירידה, אני ממקם סטופ בנקודה הזו, בנקודת הכניסה השנייה, בשלב הזה, עוד שהיא עולה, מיד אחרי הכניסה. אני לא מפחד, כי יש לי פה סטופ על כל הכמות, שיש לי כאן למעלה מ-35 סנט רווח כבר, אז אני פחות מודאג, אני בכל מקרה יוצא מורווח. היא עושה פה תיקון, מגיעה עוד הפעם לגבוה של נר המומנטום, ובגבוה הזה אני יוצא. לא משכתי אותה, כי פשוט אמרתי, יש לי פה הזדמנות, אחרי שעשתה את התיקון האלים הזה, יש לי פה הזדמנות לצאת במחיר שאני יודע שהוא גבוה, אני יוצא בו, סוגר את העסקה, ובזה סיימתי את יום המסחר. היו לי עוד שתי עסקאות פחות מוצלחות, כמו שראיתם, אבל אלה שתי העסקאות הטובות, שבסך הכל סיימו לי את היום בירוק זוהר ויפה. אז נתראה בשמחות, ושבת שלום לכולם.